החיים. כן. איך את מתייחסת לפרס כזה? אני מתייחסת נהדר, את יודעת, זה קודם כל בא לי בהפתעה גמורה, כי אני ממש לא ידעתי שמישהו הולך להגיש אותי לפרס. פתאום מצלצלת לי עידית עמיחי. קיבלת מפעל חיים. אז את יודעת, הצטה אצלי מאוחרת, אז אני אומרת לה, איזה מפעל? אין לי מפעל, על מה את מדברת? אמרתי, אני מה, אני מפעל תעשייתי, על מה את מדברת? אז היא אומרת, קיבלת פרס מפעל חיים. נו, תשמעי, זה בא לי באמת בום. אז אמרתי, באמת? אני נורא שמחה. זה כל כך מפייס אותי. זה באמת מאוד פייס אותי. ואני גם אמרתי לעידית, את יודעת, עידית, אני מאוד שמחה, כי הפרס הזה הוא לא רק בשבילי, הוא בשביל כל הנשים הקטנות האלה, כמוני, שיושבות בבית ורוקמות ועוד משהו ועוד משהו. אלה שבדרך כלל מסתכלים עליהם ככה, לא בדיוק, בהערכה שצריכים לתת. והנה, זאת אומרת, יש הכרה גם לדבר הזה, אז אמרתי, הנה, פה אני פותחת פתח, אני האישה הראשונה שמקבלת, דרך אגב, את הפרס הזה, לפני זה רק גברים. ואת יודעת, התחלתי לחשוב, זה נגיד, זה פרס כזה שהוא כמעט סדר גודל של פרס ישראל, אפילו בכסף יותר. וחשבתי לעצמי שבהחלט מתאים לי הסוג הזה של הפרס, אני מפעל כושל. אין שיווק, אין יחסי ציבור, אין... יש בן אדם אחד כזה סזיפי, כל הזמן עובד ושורד, כמו אלה בעמק הזה, כל המפעלים האלה שעושים את השביתות. מאותו סרוגה, כי אני לא עושה שביתה, אני כל הזמן עובדת, ומנסה איכשהו לשרוד, כן? כי באמת לא רואים אותי הרבה, לא בתערוכות, ופתאום את יודעת, ותמיד חשבתי שאני אחרת. אני יודעת את זה שאני אחרת. היום, אחרי העבודה שלי על הצבים, כשגיליתי שאני צב, והצב זה חיה כל כך מדהימה, יש לי גם כן איזה סוג של פיוס עם עצמי, כי תמיד חשבתי שאני איטית מדי. כשמישהו עושה 5 תערוכות בשנה, אני עושה 1 ב-5 שנים אולי. כי לפעמים אני חושבת שאני באמת ויתרתי על קריירה הרבה יותר גדולה. אני תמיד שאומרים לי, אז אני אומרת, אני לוקל פטריוט, אני לא רצה בעולם. כשמזמינים אותי לכל מיני תערוכות, אני אומרת לא. למה? כי אני בן אדם שלא יכולה לפזר את האנרגיה שלי. אני, כשאני עושה משהו, אני עושה ספונג'ה עם כל הלב. אני מפסלת עם כל הלב, אני מגדלת ילדים עם כל הלב. לא יכולה איכשהו גם לעשות קריירה, לרוץ בעולם, וגם שהילדים יהיו בבית. זה לא הולך איתי. והייתי נאלצת לעשות בחירה, כאילו מה אני הכי רוצה לעשות, ותמיד אמרתי לגרשוני, צא אתה תעשה קריירה, ואכן הוא שמע בקולי. אמרתי לו, צא אתה תעשה קריירה בשביל שנינו, אבל בחיים שלא תגיד לי להפסיק לעבוד, כי אני בחיים לא אפסיק לעבוד. קודם כל אני באה מבית מאוד עמיד. עוד עשיר, באמת שהיו דברים, נגיד, אני תמיד מספרת שאבא שלי, המשרד שלו היה בתוך הבית, הוא עבד עם צמר, עם סוכן לצמר, אחר כך הוא בא לארץ והוא בנה איזה מפעל מאוד גדול למטביעה לצמר, והוא עבד עם, היה נוסע בכל העולם ומביא דברים באמת מכל העולם, ככה שאני, יש לי את הריחות של הדברים האלה, את יודעת, הטובים, לכן גם אולי לא כל כך חסר לי היום לרוץ לחוץ לארץ, כן? כי אני גדלתי באמת. הוא היה מושיב אותי על הברכיים ופותח מגירה והיו לו מטבעות זהב כאלה, נפוליונים, כאלה גלילים, אני זוכרת את זה כמו היום. הוא היה פותח אותם, זהב 22 קראט. זה זהב כמו, כמעט כמו 24, הצבע המדהים הזה. אלה היו הקוביות שלי. היינו משחקים בקוביות עם נפוליונים מזהב, את מתארת לך. אז נגיד, יש לי מין זיכרונות כאלה. בכנסיות הפרובוסלביות וכל הדברים שאבא שלי היה לוקח אותי לטייל ביום ראשון בבוקר, היו הולכים שם לפאב המקומי, אבל לפני זה היינו נכנסים שם לסוויטה נדליה, אז יש שם כנסייה ענקית ורואים את הישו ואת, נגיד לי יש הרבה דברים, אני לקחתי הרבה דברים מהנצרות, נגיד הכאב, שהוא נותנים ביטוי לכאב על ידי פרחים ושושנים וזהב וכל מיני דברים, כאילו בדיוק הפוך. נגיד, זה ישנו בכל העבודה שלי. כן, זה ישנו בכל העבודה שלי. אבל למעשה אני מרגישה די שתולה פה, כי אני גדלתי פה מגיל 7, כן? ממש לא רציתי, אני רציתי להיות ישראלית לכל דבר. היום אני חושבת שפספסתי את זה. הייתי צריכה ללכת שם ולהיות בתוך כל הפולקלור הנפלא הזה.
תראי, כשאני התחלתי לעבוד כמו שהתחלתי לעבוד, זה לא היה בגלל זה שרציתי לצאת עם איזה מניפסט פמיניסטי. ממש לא. להפך, היו לי חברות פמיניסטיות שהיו כעסות עליי כשהייתי. היו אומרים לי, בואי תצטרפי לידיים, לשמי ידיים. עזבו אותי בחייכם. אני לא רוצה להיות בגטו. אני לא מוכנה לעשות אומנות נשים. אין דבר כזה אומנות נשים. יש נשים אומניות. ואני אישה אומנית, ואני עם כל הגאווה בתור אישה. מה, יש אומנות של ג'ינג'ים ואומנות של בעלי שפם? מה זה הדבר הזה? זה נכון שאישה עובדת אחרת מגבר, כי היא פשוט אחרת מגבר. אז אני אישה, אני עובדת כמו אישה. אבל אל תשימו אותי בגטו, אני יכולה להיות תלויה עם כל גבר על הקיר. אין לי בעיה שאני מוכרחה להתבודד בתור מחנה של נשים. אף פעם לא יצאתי עם מניפסטים, והיו כעסים שהייתי אומרת, אני לא פמיניסטית. מה זה אני לא פמיניסטית? בטח שאני פמיניסטית. כי אני בהחלט רוצה לדאוג לזכויות שלי, ואני לא אתן שידרכו עליי, אני לא אתן שיעשו ממני שום דבר, אני לא שייכת לאף אחד. ואני אומרת, הנה, אני שמחה על הפרס הזה, כי זה פרס בשביל כל הנשים הקטנות, so called, אני לא חושבת את עצמי לאישה קטנה, כן? אז זה הסיפור, אבל אני השתמשתי באלמנטים, חומרים שהם בהחלט נשיים, גרבי משי, סקוטש בריי, אני יודעת, כל מיני דברים שגברים לא נוגעים בזה. נגעתי בקיץ', כן? קיץ' זה בשביל נשים, לא בשביל גברים. אני יודעת רק דבר אחד, אני לא וירטואוזית, אבל יש לי תשוקה עד היום. ואני חושבת שבאמת באומנות הדבר הכי חשוב זה תשוקה. זה התשוקה הזאת לעשות דברים, כן? זה תשוקה שאני, אם אני אאבד את זה, אז אני גמרתי לעבוד. נו, כשהתחלתי עם המחשב, הרי אני חדשה, אני בסך הכל איזה שנה וחצי או כמה שם עם ה... ראיתי איזה כלי נהדר זה, כמובן שאם לא עושים מזה, למשל הבחור הזה שקצת לימד אותי, כל הזמן אומר לי, נו ביאנקה, אז תיכנסי לפוטושופ. אמרתי, עזוב אותי עם הפוטושופ, עם כל הפטנטים שלך. לא רוצה פטנטים. אני רוצה בצייר, עם היד שלי אני מציירת, וזה היה נורא קשה. זה היה נורא קשה. בלי התשוקה, זה לא היה הולך לאף מקום. כשאת רוצה משהו מאוד, כשיש לך תשוקה למשהו, את לא עושה מאמץ ענקי, מה שלא הייתי יכולה לעשות בשביל משהו סתם. אני בשום אופן לא הייתי יכולה להתגבר על כל הדבר הזה אם לא הייתה לי תשוקה. התחלתי לעשות תכשיטים לעצמי, כן? בשביל להתקשט. תמיד, אני תמיד אומרת גם לסטודנטים, למשל, אחד התרגילים שנתתי להם זה אם הם למשל צוללים במצולות ים ומוצאים אוניית תרופה, ובאים ומוצאים ארגז של אוצרות ותכשיטים, מה הם היו רוצים למצוא שם, את זה שיבנו. אני עובדת כל הזמן ככה. איזה מין דבר הייתי רוצה שיהיה לי מה שאני לא יכולה לקנות. ככה אני עושה את התכשיטים של עצמי. ואז הנה, זו הייתה דינמיקה, באמת אנשים ראו ופתאום התלהבו ופתאום זה התחיל ללכת הלאה, אבל אני אף פעם לא עשיתי את זה בשביל אחרים, עד היום אני לא עושה את זה בשביל אחרים. עד היום אני עושה תכשיט חדש עם ביטוי, תמיד קודם כל בשבילי. התשוקה הזאת לא עברה לי מאז.